רחובות, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, האבלים, המנחמים, הצופים בבית, בכל הברכות שבתורה כולה ובכל מילדי מיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אני דווקא רוצה להתחיל ממשהו שכתוב בליקוטי מוהר"ן, שלמדנו את זה בפורים האחרון. אומר רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן, אומר, איך אפשר לדעת מה מצב השכינה ומה מצב האומה, מה מצב הקדוש ברוך הוא עלינו ומה המצב שלנו בכלל בעולם? אומר, על פי מה שכתוב במגילה על מרדכי שהלך לחצר אנשים לשמוע מה שיחתם. איך אפשר לדעת מה המצב של עם ישראל? שאתה שומע על מה מדברות נשים, זה המצב של עם ישראל. מה מעניין את הנשים, זה המצב של עם ישראל. שאתה שומע על מה מדברות נשים צעירות, אמהות, מבוגרות, נשות ישראל, זה המצב של עם ישראל. שמרדכי הלך ושמע בחצר אנשים, הרי זה לא צנוע שאדם ילך לשמוע מה קורה אצל נשים. אבל הלך מרדכי, רצה לדעת מה מצב השכינה. האם אפשר איכשהו להציל את המצב או אי אפשר? איך? על פי נשים. מה כתוב? על... בזכות נשים צדיקות נגאלנו, ובזכות נשים צדקניות נגאל. שואלת הגמרא באמת, מה זכו הנשים שנקראות צדיקות ובזכותה נגאלנו? אומרת התורה, פורים מגיע רגע לפני הפסח. זה לא לפי הסדר, אבל יש לנו את פורים בשנה לפי פסח. למה? פורים זה אם אתה מתקדש, אם אתה מתאחד, אם אתה נכנס לשמחה, אם אתה הופך להיות עם אחד, אז מגיע לך לראות בפסח את הגאולה, שפסח זה חג הגאולה, שעל פסח נאמר, וגאלתי אתכם מיד המצרים. איך מרדכי הולך לחצר אנשים לשמוע שיחתם? אומר, אני רוצה לשמוע כמה קרובים אנחנו או רחוקים אנחנו מן הגאולה. איך יודעים את זה? בזכות נשים צדקניות ניגלנו, בזכותם ניגל. בוא נראה על מה הן מדברות. כשהבין על מה הן מדברות, ידע מצב השכינה. על זה אומר, כוכבי אור, מוסר גדול. אומר, דו לכם, בזמן שנשות ישראל במצרים היו מתארות את עצמן ושומרות את עצמן, זכו בזכות התארה, השמירה, הקדושה, הצניעות לגאולה. שפרו היה מכסה את כל בארות המים שבהם היו טובלים, היה מכסה את כל הבארות, אין טבילה. מה היו עושות נשות ישראל? אומרות לבעליהן, אתה לא נוגע בי, אתה לא יכול להיות איתי, עד שאני לא טהורה, טמאה אני. וכך במשך חודשים ארוכים, פרו מכסה את מקוואות המים של הנשים, נותן להם, משאיר אותם מדממות, ומשאיר אותם בתומתן, ואי אפשר שיהיו בתארתן. בא הקדוש ברוך הוא, גואל את ישראל בזכות אותם נשים, ומכה ראשונה שנותן במצרים, נותן אותה מכת דם. למה? מידה כנגד מידה. להם היה מים, אתה שמת להם שם חול וכיסית, השארת אותם בדם. אתה כל מקום שיצא לך מים תראה דם. אומרת התורה הקדושה, עשה הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. הפך את מימיהם לדם, ואת מימינו הפכנו בזכות אותה מכה לעשירים גדולים. מפה אתה למד שיש אישה צדיקה, שיש נשים צדקניות, שיש אישה טהורה, שיש אישה קדושה, אומרת התורה, היא בזכותה יש גאולה בישראל. והיום, תסלחו לי, לא לקטרק, חס ושלום, רחובות קהל קדוש ויקר. על מה נשים מדברות היום? אני לא פעם ולא פעמיים יושב במקומות ציבוריים, אני יושב עם אנשים, אני יושב במקומות שיש שם אנשים ונשים, כמו מסעדות, כמו בתי קפה שאני יושב, פגישות עם המשפחה, עם הילדים, האישה, ואני שומע לפעמים נשים מדברות, על מה מדברות השם ירחם? אם פעם הסבתא שלי הייתה מדברת, איזה אוכל להכין מחר, איך נתחיל לנקות לחג, באיזה סדר, איך נעשה את הבית, איך נעשה את הסידור, איך נעשה את הניקיון, איך נדאג לילדים, לעתיד שלהם. היום על מה נשים מדברות? על איזה מספרה הייתי? על מי לא מספרת טוב? על מי לא בעלת מקצוע? האי לא עושה יפה שפתיים? האי עשתה שפתיים מדרכה? האי על מה מדברות היום נשים? אתה שומע את שיחתם של נשים ואתה מבין שמצב עם ישראל עגום. אם פעם נשים היו מדברות על דברים של קדושה, של צניעות, של בית, של טהרה, של איך לשמח את בעלי, איך להיות יותר טובה לבעלי, לאיזה שיעור ללכת,
לאיזה רבנית ללכת שתעשה אותי יותר אשת חיל. היום נשים מדברות, איפה לא הייתי, איפה לא טיילתי, באיזה מקום עוד לא קניתי, כמה לא מספיק יש לי, כמה אני צריכה להחליף, כמה אני צריכה לשנות, כמה אני צריכה לנסות. אומר מרדכי היהודי, שאתה שומע שיחתן של נשים, תדע מה המצב של השכינה. המצב של עם ישראל גרוע ביותר. שאתה שומע בנות, בנות 16, בבית קפה, בהוד השרון, מדברות איתך על בחורים, ועל בוטקסים, ועל מועדונים, ועל סטלות, ועל שתייה, ואלכוהול, וסמים. אתה אומר, מה זה? בת 16. הצדקת הזאת כאן, שכולנו פה היום, באבלות שלה, בשיבה שלה, זאת היא בגיל 16 כבר, אני לא יודע, לא מכיר, אבל תכננה ילדים. התחתנה. הביאה משפחה, גידלה ילדים. היום ילדה בת 16, על מה היא חושבת? על איזה שתייה אני אשתה? על באיזה מקום יהיה לי יותר כיף ועם מי? איזה גועל נפש זה היום. אתה מסתכל על הנשים שלהם, אתה אומר, בזכות נשים צדקניות ניגלנו, בזכותה ניגל. איך תבוא הגאולה? על ידי איזה נשים? שכל היום מתעסקות בעצמן? כל היום מתעסקות באיך אני נראית, מה קניתי, מה עוד לא קניתי, איפה טיילתי, איפה לא הספקתי לטייל. הורסות את הבית, הבעל עובד כל היום, מה עשית לי, מה נתת לי, מה לא נתת לי. איפה הערכה שהייתה פעם? איפה הכבוד שהיה פעם? פעם אישה הייתה יודעת מה זה לרקוד עם גבר אחר? היום נשים רוקדות עם גבר אחר, הוא בכלל באיזה מקום אחר, היא באיזה מועדון, רוקדת עם זרים, עם החבר שלו, עם החבר של החבר שלו. איפה הכבוד המינימלי של אישה? כבוד המינימלי של נשים צדקניות. אתה מסתכל על הדור הזה ואתה אומר, לאן עוד נגיע? ילדה בת 17 חוזרת הביתה גמורה, שטויה. יש לה בגיל 19, יש לה חברת BMW. הכל אקסים, X6, X7, X8, X400. כולה עם אקסים. האקס ההוא, האקס ההוא, האקס ההוא. איזה גועל נפש. מה זה אישה? גם שיפגעו, זכותם. אני אומר, לנשים שנפגעות יש גמרא בשביל כל הנשים האלה. אף פעם אל תחשבי שמדובר עלייך. תחשבי שמדובר על הקלה שלך, אשת הבן שלך. היית רוצה שהיא תהיה ככה? זו השאלה. הגמרא אומרת, איך מרגיעים נשים ברתחן? איך אתה מגיע אותם שהן רותחות עליך, רוצות פרק לך את המיקרופון? איך אומרים להם? טוב, לא מדבר עלייך, מדבר על הקלה שלך. נכון, יש לך את הבן האהוב שלך כפרה עליו? שאת מת עליו כפרה עלי, כן כפרה עליו. נכון, כפרה, אני אמא עליהם כפרה, נכון, כפרה 700 פעם, נכון? עכשיו תארי לך שמה שמדבר זה לא עלייך, על אשתו. היית רוצה שיהיה לה כזה פה גדול? לא, מה פתאום, למה זה הבן שלך? אז למה יש לך פה גדול לבעלך? אומרת הגמרא הקדושה, אומרת התורה, במשלי, אומר שלמה המלך, אשת חיל, מי ימצא? אם מצאת אישה כזאת, אל תשחרר אותה בחיים. למה? מי זאת אשת חיל? רחוק מפנינים מכרה. מה הכוונה רחוק מפנינים? פנינים זה דבר מובלט או דבר מוסתר? פנינה. רואים שיש לאישה פנינה או לא? הפנינים זה דבר שהוא נוצץ? הוא קורן לעין? רחוק מפנינים. אישה מה הטבע שלה? רחוק מהנוצץ. היהלום נוצץ. הפנינה לא נוצצת. הפנינה, אנחנו אמורים להסתיר אותה. מי זאת אשת חיל מי ימצא? רחוק מפנינים מכרה. אישה אמיתית זו אישה לא מובלטת. אישה שלא מבליטה את עצמה. זאת אשת חיל. איך אני יודע? אומרת הגמרא, כל דבר הבולט הוא מסוכן. כל דבר שיש בליטה הוא מסוכן. רצפה, שיש אחד עם שן, מסוכן למעידה. אתה הולך ברצפה ישרה, אחד קצת קפץ או עקום, יכול ליפול? זאת אומרת, הבליטה מסוכנת? אתה נוסע עכשיו בכביש אחרי מסעית ואין לו את המשולש של הברזל שיוצא ממנו. לא שמת לב שיש משולש. הוא בולט מהרכב. הוא מסוכן שייכנס לך לתוך העין? כי הוא בולט. אתה עכשיו הולך באיזה מקום ויש מסמר על הקיר שאתה עובר לידו. הקיר ישר, המסמר בולט, הוא מסוכן? מה הוא יכול? לקרוא לך חולצה חדשה, נכון? זאת אומרת, כל דבר שהוא בולט הוא מסוכן. אמת? כל דבר שיש לו בליטה הוא סכנה. אומרת הגמרא, כל הבולט מסוכן, והמסוכן ביותר מהבולטים זה אישה בולטת. אישה שמבליטה את עצמה. היא אישה מסוכנת. למה? מה נאמר? כל כבודה בת מלך
פנימה. איך אמרו המלאכים לאברהם אבינו? איה שרה אשתך. מה אמרו לו? איפה שרה אשתך? מה זאת אומרת איפה שרה אשתך? אם אתה שואל אותי איפה היא, סימן שרואים אותה או לא רואים אותה? זו הייתה המחמאה הכי גדולה בעולם שקיבל אברהם אבינו. לא רואים את אשתך, איפה היא? לכן אומר שלמה המלך, אשת חיל מי ימצא? רחוק מפנינים מכרה. בטח בה לב בעלה. ושלל לא יחסר. אדם שרוצה שלא יחסר לו שום שלל, אדם שרוצה לנסוע לעבוד חצי שנה בחוץ לארץ, עכשיו יש לי בחור בשם אלעזר קרדי, נסע לחוץ לארץ לאח שלו אברהם קרדי, עובד שם כמה חודשים, עובד, הלך לנסות למצוא פרנסה מעבר לים. חיתן עכשיו את הבן שלו, יש לו 10 ילדים שיהיה בריא. שאלתי אותו, אלעזר, לא קשה, מה קשה? הוא אומר, תשמע, שיש אישה כמו שיש לי, הלב שלי רגוע. אשתי תעמוד מול אלפים. בסופו של דבר העיניים של הרואים רואות רק אותי. אומר שלמה המלך, בטח בה לב בעלה. אישה שיכולה, גבר שיכול לפתוח באשתו, שלה לא יחסר. לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, לא חס שלום כדי לקטרק, באמת שלא. אבל אישה, כמו שהאישה פה שנפטרה, שהיא האימא שלכם, זו אישה שאני בטוח שבעיניים עצומות היה אפשר לבטוח בביטחון גדול. ואני בטוח שמרוב שאתה בוטח בה, אתה לא צריך לדאוג לדאגה שהיום, תסלחו לי, 90% מהמדינה דואגים. היום, ואמרתי את זה כבר כמה שנים, היה סקר באיזה אתר מסוים שיש לו גם עיתון וגם אתר באינטרנט. שאלו אותו מה הדבר שאין אותו היום אצל נשים. מה אתה אחי? אין אותו אצל נשים. הוא אומר, הסקר 96.7% לא מאמין באשתו, לא בוטח בה. הדבר שהכי היום גבר היה רוצה באישה, זה לדעת שהיא תהיה נאמנה לו. ואני רוצה להגיד לכם, אולי לא אתם פה צדיקות, אבל כמה סיפורים של נשים בוגדות. כמה סיפורים של נשים שחותכות מהצד בעבודה. כמה סיפורים של נשים שישבו מולי חצופות, בנות חצופות, שאמרו לי, אין מה לעשות, זה העולם היום. אני לא רוצה לפרק את החבילה, אז אני קצת נהנית מבחוץ, ושומרת על החבילה בבית. חולות נפש, חולות בראש. אתה לא יודע מה אני שומע, אומרים לפעמים, למה אתה מדבר על זה? אני אומר, בוא תשמע גרם ממה שאני שומע ביום. אני יושב עם בחור שאומר לי, אחרי פעמיים שאשתו בגדה בו, אני רוצה אותה בחזרה. ותגיד לי, אתה משוגע? אני אומר, תגיד לי, בגבר כזה טוב איך? אני אומר, גם זה יצר הרע, אין מה לעשות, יצר הרע. הייתי את משוגעת. הסבתות שלנו, האמהות שלנו, ידעו מה זה יצר הרע בחיית. הם ידעו מה זה להסתכל חוץ מעל הבעל על מישהו אחר. אומר שלמה המלך, שאתה רוצה לספר לי מי זה אשת חיל, אל תספר לי סיפורי פוגי. אשת חיל מי ימצא? זאת אחת שרחוק מבליטות, לא בולטת. ואחת כזאת, בטח בה, לב בעלה. שלל, לא יחסר. זאתי לא יחסר לה שום דבר. זאתי הלב של הגבר של הבטוח. למה? מה המשך מיד אחרי זה? גמלת הוא טוב ולא רע. כל ימי חייה. מי זאת אשת חיל אמיתית? כל הזמן גומלת. כל הזמן, מי זאת הייתה גומלת בתורה? איפה כתוב שהשקטה את הגמלים? רבקה. רבקה שבאו לקחת אותה וראו בה מה היא, מה הטבע שלה, ראו בה צנועה, איך היא מתכופפת לקחת, השתבח שמו לעד, את המים מן הבאר, שואבת מים מן הבאר, היום זה לא אישה. היום זה לא אישה שואבת מים מהבאר, היום זה אישה שואבת שותה בשחר, מים מהבר, בן פורת יוסף. זה הבדל בין רבקה לריקי, אני יודע למה שקורה היום. רבקה הייתה מתכופפת בצניעות, שואבת מים מן הבאר. מה זה צניעות? אחד, צניעות הייתה בה. שתיים, מה זה מים? תורה. מה זה באר? באר מראה לך על מקום שבו היו בני ישראל נפגשים להוציא מהם את המים. זאת אומרת, בסוד, הבאר הוא מקום כביכול של שם, אתה יודע אם זה קדוש או לא, שם אתה מגלה אם זה צנוע או לא, ואת מי יש קטע? את הגמלים. מה זה גמל? מלשון גמילות חסד. היום תראה מה קורה עם הדור שלנו של הבנות היום. היום היא לא הולכת לבר, היא לא הולכת לבר, היא הולכת לבר, היא לא שואבת מים, היא שואבת וודקה, מועבט, בום בום בום. היא כבר לא שותה וודקה, היא לא שותה רק ג'וני, מוני, טוני ובום בום בום. ואחר כך תורו אותה גם בום בומים. אתה מבין, וזה כבר לא מקום של תורה, זה מקום של זנות, עריות ומלא סמים.
תראה איך התהפכנו. מה נהיה מאיתנו? ממקום ששואבים בו מים של תורה, קדושה, צניעות, מים, גמילות חסדים, נהיינו אחד הורג פה את השני. היום אתה מדבר עם בהם... בא לי גבר, אומר לי, הרב, כל פעם שעושה מצווה, עושה מעשרות, אשתי אומרת לי, אין, אני שונאת אותך. שונאת אותך שאתה עושה את זה. היית נותן 100, זה היה מספיק, לא צריך לתת 1,300. אומר, היא שונאת את החסד שאני עושה. הפך מאמותינו. אמותינו היו אהבות גמילות חסדים. אנחנו תראה לאיזה דור הגענו. היום מזמינים הכל בוולט. מזמינים הכל מבחוץ. אוכלים מה שאוכלים זורקים. פעם היו אוכלים, מכינים רק בבית ועושים עוד צירים לשכנים. תראה איזה דור, איך התהפכנו. אני אומר, הייתי עכשיו בפלורידה. אמרתי להם בפלורידה, תראו כמה הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה חסד, נמציא לעשות חסדים. פעם לא היה צריך, היה חסדים באלן אלן. אתם זוכרים פעם אדם היה נתקע עם אוטו לא מניע לו? היה את הקלאץ'. אז היה שם על ראשון, לוחץ על הקלאץ', דוחפים אותו כולם, כולם דוחפים אותו, ואז אומרים לו, יאללה, תניע, רום, נכון? היום אף אחד לא יכול להניע לאף אחד, למה הכל אוטומט. תראה כמה פעם היינו יוצאים מקומה רביעית, רצים לשכן, דוחפים אותו באהבה. היום אין את מי, היום דוחפים אותו שהוא ייפול. פעם היינו דוחפים אותו שיניע. היום דוחפים אחד את השני שיתקבל, שיפול. לכן מי זאת אשת חיל? גמלת הוא טוב ולא רע. מתי? כל ימי חייה. לכן מיד בה דרשצנר ופשתים וטס בחפץ כפיה. מי זאת הייתה אישה של פעם? דרשצנר ופשתים. היא השתבח שמו לעד. הייתה תמיד הולכת, תופרת לילדים בגדים, הורגת להם בגדים. דרשה צמר ופשתים וטעס בחפץ כפיה. הייתה עושה דברים במו ידיה. הייתה מכינה אוכל במו ידיה. אני זוכר את הבית שלי, אני האמא של אשתי הבריאה, סבתא שלי, זיכרונה לברכה. היית נכנס לבית, תמיד ריח של בישולים, ריח של ניקיונות, ריח של אוכל, ריח של סירים. סירים על סירים על סירים. השתבח שמול האדם תרס הבית הריח של עובש, עובש, עובש. הייתה כאוניות סוחר ממרחק תביא לחמה. היום אתה אומר לאישה, לכי תביא שנייה אחת איזה משהו מהמכולת, אין לה כוח. פעם הייתה הולכת 3 קילומטר לשוק, עם סלים על הראש, על הכתפיים, בידיים, עד הבית סוחבת. הייתה כאוניות סוחר, כמו אונייה, כמו סוחרת, ממרחק. תביא לחמה. אני אומר לכם, אני מלמד את זה את הבת שלי שהתחתנה לפני שנה כמעט. אני אומר לה, בחיים אל תהיה מפונקת. אישה מפונקת זו אישה שהיא הכי חולה. אישה שהיא לא מפונקת היא אישה בריאה. תזכרי את זה, אני אומר לסופיה. תזכרי. אישה שעומלת, שעושה, שקמה בבוקר, משתדלת, מכינה, מבשלת, יוצאת, חוזרת, עושה למען הבית, זו אישה בריאה שתחיה עד 100. עד 100 שנה, 120 שנה. בת כמה נפטרה עכשיו הצדקת פה? 97, בבקשה. אבל תראו את הנשים של היום, היא לא עושה כלום, לא בא לה כלום, אין לה כוח לכלום, רוצה הכל מוכן, עם 100 חניה לבית, 4 צעדים, רוצה מונית. זה אישה חולה. מי זאת אישה בריאה? הייתה כאוניות סוחר? ממרחק תביא לחמה. ותקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה וחוק לנורותיה. היום מתי נשים קמות? מתי הן קמות? במקרה הטוב. עד כפרה צדיקה אמא, השם ישמור אותך. אבל מי זאת אשת חיל? ותקום בעוד לילה. היא קמה בשעה 5 בבוקר, 4:30. ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה, כבר מכינה את האוכל לילדים, ונותנת להם חוק לנערותיה, מלמד את הבנות שלה מה זה הלכות, מה זה צניעות, מה זה קדושה, מה זה טהרה. וכשהולכים לגן, לבית ספר, הן כבר הולכות עם שקית, שבעות, הולכות, מסודרות. הימים המתעוררת בלחץ ב7:30, קומו! צרחות, הילד מתעורר כמו רטט. מה הילד השם שאת בלילה חזרת בי אחרי שתאפלגת? מה הילד השם שאת כולך פרצוף שלך טוסטר? תראי איך את קמת, לא ישנת, לא... הולכים לבית ספר לא מסודרים, לא עם נחת, לא עם שלווה, מאירים אותם בצעקות. במקום להעיר אותם בבוקר עם שירה, עם תפילה, עם ליטופים, עם אהבה. ותקום בעוד לילה.
ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. זממה שדה ותיקחהו. מפרי, מה כתוב שם אחר כך? מפרי כפיה נטע כרם. מה זה זממה שדה? האם זה טוב להיות זוממת או לא? זה לא מילה טובה, זממה. יעני זומם, אני זומם עליך. מה זה זממה? מה זה זממה? אה? מה זה תכננה? מה זה זממה שדה ותיקחהו? מה זה תכננה? זה תכמנה? לא. שאומרים אדם, וואלה, הוא זומם עליו. אני קורא את הפסוק הפעם. זממה שדה ותיקחהו. מפרי כפיה נטע כרם. מה זה זממה שדה? אה? או, מה זה זממה שדה? ניתן לכם פירוש יפה. מה, מי אמר? זממה שדה ותיקחהו, יפה. מפרי כפיה אתה, נכון. כל המחשבה של האמא הצודקת, אשת חיל, זה זממה שדה ותיקחהו. היא מחפשת תמיד מה אפשר לאסוף ולקנות ולעשות ולעשות למען הילדים שלהם לא יחסר. תראו איזה דור אנחנו. פעם אבא היה חושב איך אני קונה בית לילדים, אפילו לנכדים. היום מרוב שכל אחד חושב על עצמו, גם לעצמו הוא לא יכול לקנות. שלא נדבר על הילדים ונכדים. תראו כמה הפכנו להיות לעצמנו במקום להיות לאחרים. לכן הקדוש ברוך הוא מצמצם אותנו. זה לא מישהו אשם שיש פה צמצום. אנחנו אשמים שיש צמצום. כי במקום לדאוג לאחרים, דואגים רק לעצמנו. לכן מה ישר כתוב בחטא? חגרה ברוז מותניה ותעמת זרועותיה. איך יודעים את זה? לפי החגרה. איך היום אישה, היום אתם יודעים, יש לי גיסה עובדת בשילב. אז היא סיפרה לי שהיום יש נדנדה שמנדנדת לבד את הילד. שם את הילד והוא ככה מתנדנד. לבד. כאילו פעם זה היה נומי, נומי, או ש... נכון? שעה... שעה... נכון? פעם הוא קצת זה, לוקחת שם את המותניים והולך איתו אחד פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה, חמישה. היום השתבח שמו לעד, יש לה כזה חגורה, ויש לה כזה מקדימה, ויש לה עגלה עם רובוט. היום, אין כבר את ההרגשה של, אין כבר פעם, איך זה? זממה, מה בישר? חגרה, כמו חגורה, בעוז מותניה, הייתה שמה את הילדים כמו חגורה על המותניים, ותאמץ זרועותיה. פעם היו מתאמצים למען הילדים. ככל שאמא יותר מתאמצת למען הילד, יש יותר הרגשה של אמהות. היום הוא נולד, הכל אוטומטית, הכל מתנדנד לבד, יושן לבד, קם תאמה כי טוב סהרה, לא יחבא בלילה נראה. מה זה תאמה כי טוב סהרה? מה זה אישה טובה? לפני שהיא נותנת לך לטעום תוכל שהיא עשתה, מה היא עושה? היא טועמת. חסר, לא חסר, טוב, לא טוב. היום יש לה ספק מקולקל, לא מקולקל, מה היא אומרת לבעלה? תיתם, תיתם, תגיד לי כפר עליך, זה התקלקל או לא, מה, אני נשאר לשפה ניסיונות, אני... אישה צדקת, טעמה כי טוב סחרה. תואמת לפני שעודת לך לאכול. מה, יש לי בחור בעל השורים שלי, אומר לשמוע רבנו, איך אני מתגעגע לאוכל של אמא שלי, מה קרה? אומר, לאוכל של אמא שלי היה טעם. לאוכל של אשתי יש טעם של מים. הכל לי, אין תבלינים, אין זה, אין... אני אומר לה, לא טעים לי, לא טעים לך לך לאמא שלך, לא טעים לי. אומר לה, אבל לא טעים לי. היא אומרת, כי טוב סחרה. אישה שיש לה סחורה טובה, שהיא עושה אוכל טוב, לא יחבא בלילה נראה. מה זה לא יחבא בלילה נראה? בית שיש בו אור בלילה, הוא בית שמח או בית עצוב? בית שיש בו אור בלילה, זה בית שרוצים לישון או רוצים לשמוח? איפה שיש אוכל תמיד יש שמחה. בעל שנהנה מאוכל, שמח בשולחן, לא נכבה נר. לכן, איך משאירים גבר שמח? טעמה כי טוב סחרה, לא יחבא בלילה נראה. ידיה שלך בכישור, ו... ומה? כפיה תמכו פעלך. מה זה אומר? מה זה ילדה שלך בכישור? מה זה ילדה שלך בכישור? מה זה ידיה שלך בכישור? לאן שלך את הידיים? צדיק, מה זה? מה זה? מה הפירוש? אה? איך לא למדו את זה? רבותיי,
המדרש אומר, ידיה שלחה בקישור, וכפיה תנחו פלך. מה זה אומר? מה טיבה של אישה אשת חיל? הרי כל המזמור הזה, כל מה שאנחנו קוראים בשבת לאישה, זה אשת חיל. מה זה אשת חיל הזה? היוד ידיה שלחה. אישה תמיד צריך לבחון אותה. אני לא רוצה להגיד לכם, פה יש נשים, אבל במדרשיות של הנשים, שבאים לבחור אישה לבן, זאת אומרת שעכשיו בא איזה רב ואומר לרבנית, מי הכי טובה פה? תביא אותה לבן שלי. אז מה בודקים? ידיה שלך בקישור. הכוונה, איפה היא שמה את הידיים שלה? לאיפה? בשפה שלנו, היא ממהרת לדחוף את ידיה. עכשיו כולם מרימים סלון לאיזה קלה, היא הראשונה להיות שמה? יש לה את זה? כפיה תמכו, היא תומכת באנשים? היא אוהבת לעזור פיזית? היא לא עצלנית? שעכשיו אומרים, יש איזה מקרר להרים מקומה לקומה לשכנים, אז היא לא, יש לי כאבי גב, אני לא יכולה. לא, אני לא מרגישה טוב, אני לא. או שהיא הראשונה, אני באה לעזור. יש את חיל, זאת אחת שהיא ראשונה לשים את הידיים למצוות. לכן מה כתוב? כפה פרסה לעני וידיה שלך לאביון. מה זאת יש את חיל? כפה פרסה לעני. יש אני, עוזרת לו. יש אביון, נותנת לו. מה בישר למד? מה באחרי כפה פרסה לעני ויש לך לביון? לא תראה לביתה משאלג, כי כל ביתה לבוש עני. מה הכוונה לא תראה? לא. מה הכוונה מביתה? מה הכוונה? לא הבנתי, מה זה שאלג? מה זה כל ביתה לבוש עני? לצערי, היום נשים, אמהות, מלבישות את הבנות שלהם, לא בצניות. לא תראה לביתה משאלג, הכוונה שאישה שלא מתלבשת, היא בסוף מתביישת, והבושה עושה את הבן אדם לבן או שחור? אדם שביישת אותו, איך נהיה הפרצוף שלו, איזה צבע? לא תראה לביתה משלג, אלא לא לימדה את הילדים שלה יראת שמיים, להיות לבושות בצניות, לכן כל ביתה מיד לבושנים. מה זה? לא תקריא לבושנים, אלא בבושה שנים, שאותיות לבוש זה אותיות בושה, לבושה זה אותיות לא בושה. אישה שלא מלבישה את הבנות שלה, הם בסוף לא תראה לביתה משלג, בסוף הילדות שלה יתביישו, בסוף שלה הילדות שלה יהיו בביזיון, כי כל ערך בת ישראל זה הצניעות, הקדושה והטהרה. תראה ילדות בנות 16 היום איך מצטלמות בטיק טוק, איך מצטלמות לאינסטגרם ופייסבוק, איך הן מתנהגות בבית ספר. עכשיו חזרו מטיול קבוצה של נערים ונערות אצלנו בחדרה, ילדות בנות 12-13, סיפרו שילד בן 12-13 היה עם בת 12-13 ועשו את המעשה בטיול. ילדים בני 12-13 עושים מעשים בטיול ליד כולם, אין להם בושה. זה מתחיל מהלבוש, זה מתחיל מהחוסר צניעות, זה מתחיל מזה שהכל מותר, אין יראת שמיים, אין בושה, ושאין בושה, אין כבוד, ושאין כבוד, נגמרת הבושה. לא תראה לביתה משלג. אין לה יראת שמיים להלביש אותם בכבוד. לכן הם בסוף יהיו בשלג, הם יהיו מבוישות, הם יהיו בבושה. כי אם היא הייתה רוצה שלא יהיה בושה, הייתה צריכה שכל ביתה יהיה לבוש שנים. רוצה שנים של כבוד, רוצה לא בושה, תלבישי אותם. גועל נפש, ילדות בנות 15 באות אליי, הפלה שנייה. בנות 16, הפלה שנייה. מה זה הדבר הזה? אם היינו שומרים על הצניעות של הבנות שלנו, היינו צריכים להתבייש בגיל 16-17. תירוף מה שהולך היום בחוץ. מר ודים עשתה לה, שש וארגמן לבושה. מה יש ארבע אחרי זה? מרבדים עשתה לה, שש וארגמן, תלבישי אותם בבגדים צנועים, בבגדים חמים, בבגדים שיכבדו אותם, בגד בוגדים בגדו. סליחה על הביטוי, כל הסרטים של פעם, כל המראות שלנו של פעם, שלנו, שאם היינו רוצים לראות אישה פרוצה, אתה יודע איפה היא עומדת, ואתה גם יודע איך היא לבושה. ושהיא לבושה כמו שהיא לבושה, היא מעידה על מישהי. אישה שעובדת בזנות לא לבושה עם כיסוי ראש ופליסה
וווסטים. לבושה בגדים מינימליים עם עקבים גבוהים. כי זה הלבוש של האישה שרוצה לגרות גבר. הלבוש של המינימליים. והיום לצערי הן לא עובדות בזה. הן מתלבשות ככה. הן מתנהגות ככה. למה? כי אין כבוד. מרבדים עשתה לה שש וארגמן לבושה. תלביש את הבנות שלך. למה שכולם יסתכלו על הילדה שלך? למה שכולם יסתכלו על האישה שלך? תצניע אותה, תלביש אותה. אומר הספורנו, שיש את חייל מי ימצא, גבר צריך להפוך את אשתו לכזו, ללמד אותה להיות כזו, אם לא לימדו אותה בבית. נודע בשערים בעלה בשבטו עם זקני ארץ. מה זה אישה אמיתית? נודע בשערים בעלה בשבטו עם זקני ארץ. שאומרת לבעלה, לך, שב תלמד תורה, לך תלמד עם הזקנים, תביא אותם הביתה, תעשו חברותה. נודע בשערים בעלה, אני רוצה שתתכנס לעולם התורה, תלמד תורה. איך אמרה חנה לרבי עקיבא? בתנאי אחד אני מתחתנת איתך, אני מתחתנת איתך. סליחה, רחל לרבי עקיבא, לך תלמד תורה. לך תלמד א' ב', נו אז מה אם אתה בן 40 פלוס? לך לכיתה א', תלמד א' ב', נו אז מה? לך תלמד עם הבן שלך א' ב', הוא למד א' ב', גם אתה תלמד א' ב'. נו אז מה אם אתה בור? אתה תהיה גאון, לך תלמד. זאת אשת חיל, נודע בשערים בעלה, בשבטו עם זקני הארץ. מה ישר בא אחרי הנון? סדין עשתה ותמכור. על מי זה מדובר? על רחל, בת כלבא סבוע. סדין עשתה ותמכור וחגור נתנה לכנעני. בימים שלבעלך קשה. מי זאת אשת חיל? לא עולה אליו למשרד וגומרת אותו. לא אומרת לו שלא נתת לי כלום ולא עשת למעני כלום. לא אומרת לו מה עשית בשבילי. ההוא נותן והוא נותן ואתה לא נותן. להוא יש ולי אין והוא רע ואני לא ראיתי. שקשה לבעל. עכשיו זה התפקיד שלך. רבי עקיבא 24 שנה לא היה בבית. מה אשתו אמרה לו? לא ראיתי אותך, לא הוצאת אותי, אין לנו זוגיות. אתה לא משקיע בזוגיות שלנו. אתה כבר כמה חודשים לא הוצאת אותי לקפה, קפה, מאפה. מה אמרה לו? אם היה שומע אותי אחרי 12 שנה, והיה מקשיב לי, הייתי אומרת לו, לך תלמד עוד 12 שנה. לא רוצה, אני רוצה שתלמד. אני בינתיים מה יעשה? אני אתפור סדינים ונמכור. סדין עשתה ותמכור וחגור נתנה לכנעני. אני מחור, אני אתפרנס מזה, אני אסתדר. יש לי בחור בא, אני בוחר, אומר לי, שנים נתתי לה, שנים. נכנסתי למצב כלכלי קשה. נכנסתי למצב כלכלי קשה, הקורונה, המצב הכלכלי גמר אותי. נקלטתי למצב כזה. אומר, כל יום אמרה לי, אתה לא נותן לי, אתה לא אומר לה, אבל איפה 15 שנה, 16 שנה שנתתי לך? איפה 15, 16 שנה שהיית 8 פעמים בחול בשנה? איפה שנה שלמה כל שבוע מסעדה את רואה? אז עכשיו שנה, שנתיים קצת קשה לי, אני קצת עובר משבר. אז את אומרת, לא נתתי לך, כן נתתי לך, את פוגעת בי, כפויה טובה שכמוך, את לא מתביישת. ברגעים הקשים האלה את צריכה לעמוד איתן אחריי, ללכת להגיד, אני אלך למחור ולעבוד, אני אלך לעשות, אני אלך למענך, ולא להגיד, תראה, אתה לא, פירקת בית, פירקת בית. זה לומדים מאשת חיל להיות אשת חיל. סדין עשתה ותמכור וחגור נתנה לכנעני. ומיד אחרי זה, אם את כזאת, עוז והדר לבושה. ותשחק ליום אחרון. אישה שלבושה בעוז והדר, היא בסוף תצחק. בזמן שכל החברות שלה צחקו עליה, בסוף יפקו. היא תצחק. פיה פתחה בחוכמה, ותורתך יסדה לשונה. איך אני אומר לנשים בשלום בית? אל תפתחי את הפה שלך, תקשיבי לי. אל תפתחי את הפה שלך. ואם כבר פתחת הפה שלך, תפתחי אותו בזמן הנכון, בעת הנכונה, במומנט הנכון ובחוכמה. ואם כבר פתחת בחוכמה, חוכמה הכי גדולה, זה שיהיה לך תורת חסד הלשונה. דברי איתו בחסד. דברי איתו בכבוד. דעת גבר ששומע שמדברים איתו בכבוד, ויש לו כבוד והוא גבר, הוא יכבד אותך פי אלף יותר. יש גישה להגיד לגבר מה שאת אומרת לו, יש גישה לגמור אותו, ויש גישה להגדיל אותו. לא, אני אגיד לו את האמת בפנים. לא, בפנים, יאללה, לכי, לכי לרבנות. לא, אני אקח לו, אני בסוף גם אקח לך, לכי.
הוא לא מתייחס אליי כבר יומיים. נו, מה אמר לו? שאם הוא לא יתחיל להתעורר, למה? אז איך אני אגיד לו? חיים שלי, אתה פנוי רגע? לא, אסביר אותו. אחרי יומיים, חיים שלי, אתה פנוי שנייה? מה? יש משהו שעשיתי לא בסדר? פגעתי בך. החסרתי ממך חיים שלי? אני פה להשתים לך, תגיד לי מה חסר לך, כי אני ממש זקוקה לך, ואם משהו לא בסדר חיים שלי, אני אתקן. תראי איך הבחור הזה בשנייה אחת תחבק אותך, אומר לך, לא חיים, לא חסר לי כלום. אמרתי לה, הכל זה גישה. את ניגשת אליו איכס, אז את תקבלי איכס. מה את חושבת? כמה אפשר לחיות עם איכס? עוז והדר לבושה, ותשחק ביום אחרון, מה אחרי זה בא? פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד, דה לשונה. אם את תהיי כזאת, סוף יהיה הליכות ביתה, ולחם עצלות לא תאכל, לא תאכל. סוף יהיה הליכות ביתה, תראי שכל הבית שלך שתבח שמולד, לא יהיה לך שום רע, ולחם עצלות לא תאכל. קמו בניה ויאשרוה, בעלה ויעללה. אישה כזאת קמים הבנים בכבודה. עושים לה כבוד, קמו בניה וישבוה, אשרי אמא שלי, בעלה מעלל אותה. למה? כי רבות בנות, רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה. כולם מנסים לעשות חיל, הרבה בנות עושות חיל. כל מה שאמרתי פה כל היום בגנאי, יש נשים בדור הזה שעושות אחד על אחד מה שקשור. מה כתוב באשת חיל? אני מכיר. מה כתוב באשת חיל? אני מכיר נשים, בנות מדרשייה, צדיקות, שעושות את זה היום. רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה. את האישה הזאת שיותר מכולם. כולם עושות חיל, אבל את יותר מכולם. לכן נאמר, שקר לכם והבל היופי. אישה יראת אדוני, היא תתענן. מה זה שקר לכם והבל היופי? מה זה שווה שאת יפיופה ואת יפה ויש לך פה מכוער? מה זה שווה שאת בעל בן פורת יוסף מצוירת, ון גוך צייר אותך? רק יש לך פה כמו שהוא אין לו אוזן, יש לך פה שאת קראת לי את הנשמה. מה זה שווה שיש לך שקר אכן שאת נראית מקסימה? את מקסימה עם העיניים שלך ואת מה זה? אלף עובדים בתור בשבילך. אבל מי שגר איתך יומיים יודע שאת בהמה, יודע שאת חיה רעה, יודע שאת שקר אכן והבל היופי. מה זה שווה? מה זה שווה? מה זה שווה יופי בלי חן, בלי אופי? מה זה שווה גבר יפה ויש לו אופי מכוער? מה זה שווה שהוא גבר? אבא אומרת לאבא שלה, אבא הבאתי את הגבר הכי יפה. מה זה שווה יפה? שיהיה יפה במידות. מה אישה צריכה? גבר יפה? היא צריכה גבר טוב, היא צריכה גבר עם מידות טובות. גבר עם מידות טובות, גם אם הוא קצת לא יפה, הוא יהיה יפה בעינייך. תאמינו לי, לא שווה גבר יפה עם מידות מכוערות. לא שווה גבר שיש לו כספים, אבל יש לו טבע רע ויש לו איכסה בנשמה שלו. מה זה שווה? מה זה שווה גבר שהוא ממש חתיך הורס, והוא הולך להרוס לך ולחתוך לך את החיים? מה זה שווה? זה אומר שלמה המלך, שקר אכן והבל היופי. השקר הכי גדול זה אכן, ההבל הכי גדול זה היופי. מה אמיתי? אישה יראת השם היא תתעלל. אישה שיש לה יראת שמיים, גם אם היא קצת פחות יפה, היא הופכת להיות הכי יפה בעולם. וגם אם היא קצת אין לה, לא יודע מה, הופך להיות לה הכל בעולם. למה? יש לה יראת שמיים. אישה עם יראת שמיים, אתה רוצה או לא רוצה, היא הדבר הכי יפה בעיניך. היא הדבר הכי מושלם בעיניך. למה? כי אישה יראת השם היא תתעלל. התורה אומרת שיופי זה דבר חשוב, אבל היופי הפנימי הרבה יותר חשוב. ולכן לפני שתביט בפניה, תביט מה שבפנים לה. פנים זה לא רק פנים, זה גם הפנים של האדם. והפנים של האדם עושה את הפנים שלו מכוערות או יפות, ולא משנה מה אתה חושב. רבותיי, אני אומר לכם, תזכרו מה אמרתי לכם. אף פעם אל תשפטו בני זוג. הוא יכול להיות הגבר הכי מקסים בחוץ, אבל בהמה בבית. והיא יכולה להיות האישה הכי יפה בחוץ, אבל הכי מכוערת לבעלה בבית. בין בני זוג
אף פעם אל תשפטו לפי איך שהיא חברה שלך או חברה שלכם או ידידה שלכם או איך היא נראית לך מבחוץ. כי אנשים בחוץ הם אחד, בבית הם משהו אחר, הם שתיים. לכן צריך לדעת מה שחשוב בזוגיות, מה שחשוב לאישה, מה שחשוב לגבר, זה לא שקר החן והבל היופי. היופי והחן לא מעניין. זה שקר, זה הבל. זה לא נשאר עד הסוף. מה שנשאר זה אשת חיל האמיתית. הרצון האמיתי להיות אישה ואימא, כמו האימא שלכם. אישה יראת השם היא תתעלל. לכן הפסוק האחרון, תנו לה מפרי ידיה, ויהללוה בשערים מעשיה. מה הכוונה תנו לה מפרי ידיה? תנו לאישה לעשות את הפירות שלה. מה זה הפירות שלה? הילדים שלה, המעשים שלה, החיים שהיא עברה. ויהללוה בשערים מעשיה. אתם תראו איך בסוף מהללים אותה. יש שער שנקרא שער הגיהנום ושער גן עדן. היום אנחנו פה בשבעה, האימא שלכם נכנסה לשער, ודאי לי של גן עדן. אנחנו נמצאים פה היום להוכיח לאיזה שער היא נכנסה. תנו לה מפרי ידיה. מה זה הפירות? זה המעשים של מה שעשתה כל החיים. השורשים, הגזע, ענפים, העלים, הפרחים, יוצא מזה פירות. אתם הפירות. אתם העובדה, אתם ההוכחה של מי הייתה בחייה. תנו לה מפרי ידיה ויעללוה בשערים מעשיה. עכשיו שהיא נכנסת להיכלות, למקומות שאליהם היא שייכת, היא נכנסת לא בזכות היופי ולא בזכות שום דבר בחיים שראיתם אותה או הסתכלתם עליה, אלא בזכות דבר אחד, בזכות מעשיה. תנו לה מפרי ידיה ויעללוה בשערים מעשיה. מה שקובע מי זאת אשת חיל זה המעשים שלה. אם הם היו צנועים, קדושים, טהורים, אם היא הייתה עם פה של חסד, אם היא הייתה לבושה בצניעות וקדושה, אם היא הייתה אמא דואגת, שדואגת, מדברת, חושבת, וכל היום סביב ילדיה, זאת תפקידה של האישה בעולם, להישאר ולהיות, ולהיות גאה בזה שהיא אישה. קהל קדוש, רחובות, חס ושלום, באמת, באמת, מי שמכיר אותי יודע, לא באתי לפגוע באף אחד. מי שנפגע, קודם כל מקווה שהוא נפגע בול. שתיים, לא באתי לפגוע באף אחד. באתי רק אולי לנסות לחדד ולשנן מה זאת אישה, לפי היהדות. מה זאת אימא, לפי היהדות. מי זאת אשת חיל אמיתית, לפי היהדות. מי זאת ילדה צדקת, לפי היהדות. מי זאת אישה שזוכה לשם טוב משמן טוב? מי זאת אישה שיום המוות יעיד עליה שיש לה שער מובטח בגן עדן לפי היהדות? וזה בעצם היה השיעור שלנו בתמצית על אשת חיל, מי ימצא, רחוק מפנינים מכרה. לא הייתה לי כוונה באמת לפגוע במישהו שהוא לא כזה או רחוק מזה, או אי כזה לא כזאת ורחוקה מזאת, ההפך, ללמד את כולנו שאנחנו נהיה כאלה לבעלים שלנו. ושהבנות שלנו יהיו כאלה לחתנים שלנו, ושהבן שלנו יביא קלה כזאת. כי איך מרגיעים אישה? אומרים לה, איזה אישה היית רוצה לבן שלך? היית רוצה אשת חיל, אחת שבחוץ לא מפלרטטת עם בחורים בעבודה ולא מסתכלת על אחרים, ושבעלה בא הביתה אז יש לו אוכל מוכן ולא צריך כל יום להזמין מפיצה שמש או מפיצה הט או מסושי או הושי הושי או הצה או לא יודע מה, שכל היום אתה בא הביתה רק קופסאות, ועד שהיא מכינה אוכל יש לו טעם לוואי. אז מה צריך לעשות? ללמוד לבשל, ללמוד להכין, להיות אישה, שהנר ידלוק בלילה, שיהיה כיף להיות עם אישה כזאת. אחרת להיות עם אישה שהיא לא אישה, זה כמו להיות עם גבר. אנחנו לא בתל אביב, השתבח שם עולה. השתבח שם עולה. קהל קדוש, אני מקווה ש... השתבח שם הולד, דיברנו פה על נושא שאולי קצת רגיש, אולי קצת יכול לפגוע, אבל זה לא הייתה המטרה. הייתה המטרה להוכיח שהצדקת שכבר לא איתנו, האימא, היא הייתה בדיוק כמו המזמור הזה. אשת חיל מי ימצא? היא הייתה כזו. קהל קדוש רחובות, תודה שהקשבתם לי. תודה ששמעתם לי. תודה שנשארתם. השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה. שלושה דברים לפני שנצא. אחד, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לבית כנסת שבו מתפלל, לבית שלו, להשכרה, לשיבה, לא משנה לאן, אפשר להזמין במספר 052-977-1033,
בעזרת השם, יש לי שיעורים השבוע בנס ציון, הרחובות, יבנה, ראשון לציון, מי שרוצה להתעדכן איפה יש לי שיעורים, אפשר להתעדכן במספר 050-90-89-89, יום רביעי ביבנה, ברחוב ראשונים, בשעה 8:30, מי שרוצה להגיע מוזמן. אז אני אחזור למספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033, ולעדכונים 050-90-80-989. קהל קדוש, אני רוצה להודות לצדיק... אני רוצה להגיד לך תודה מהלב. ירבו כמוך. קהל קדוש, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדיק יגדיל תורה ויאדיר קדיש.